ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כושבע, ועשרין ומאה מדינה, בימים החן כשבט, המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, משנת שלוש למלכו אסד משתה לכל צרה ועבדיו חיל, פרס ומדי, הברתמין, ושרה המדינו לפניו, וחר אותו, או אשר כבו מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים, שמונים ומעט יון, ובמילות הימים האלה, עשה המלך. לכל העם הנצאין בשושן הבירה מגדול ועד קטן משתי שבת ימים מחצה גינת ביתן המלך כפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן אגילילי חסה ומודה שש מיתות זחב והחסב עריצת בתת ושש ודל וסוהרת החשקות בכלי זחב וכלים מקלים שונים ויין מלכות רב כיד המלך וחשתי יחדת אין אונס ככן ייסד המלך ערב כל ביתו לעשות כרצון איש ואיש.